בצפון יש לנו יעד פשוט, להחזיר את התושבים. כדי להחזיר את התושבים אנחנו צריכים להחזיר את תחושת הביטחון. כדי להחזיר את תחושת הביטחון צריכים להחזיר את הביטחון, וזה יושג, לא נרפה מזה, ונשיג את זה באחת משתי דרכים. בדרך צבאית אם נידרש, בדרך מדינית אם יתאפשר. אבל בכל מקרה, חיזבאללה צריכים להבין, אנחנו נחזיר את הביטחון. ואני מקווה שהמסר הזה ייקלט שם.